אחים יקרים, ראש השנה זה זמן של התחלה חדשה. ראש השנה זה יום הדין. ראש השנה הקדוש ברוך הוא בכלל הוא נותן צ'אנסים אין סוף. הוא נותן לאדם אין סוף צ'אנסים. תחזור הביתה. תחזור הביתה. כל רגע נתון אדם יכול לעשות תשובה. כל רגע, כל שנייה. אדם רשע, רשע יותר, הכי רשע בעולם, הכי מטורף. ותאמר שובו לאשר העמיקו שרה, אומר הנביא. אין שירדו לתחתיות, חזור הביתה. אין רגע בעולם שלא מקבלים את האדם. הרמב״ם אומר עד כדי כך, ותאמר, ותשב אנוש עד דקה דכדוכה של נפש, אומר הרמב״ם, אפילו אדם פשע וחטא בעוונות הכי חמורים בעולם, כל ימי חייו. ברגע אחד לפני מיטתו עשה תשובה, אין מזכירים לו אפילו חטא אחד מכל חטאותיו בשמיים אחרי מותו. אתם קולטים על מה אני מדבר? הרמב״ם אומר, בשביל זה בא רבינן של אנשים שהם חולים, שהם יצילנו. והם כבר סוף החיים שלהם, הרופא, נראה כבר סוף. אבל מי יודע מתי הסוף? רק השם יודע מתי הסוף. אם הרופא אומר זה סוף, והוא חי אחרי זה עוד שנים, לפעמים הוא אומר, מחר הוא הולך הביתה, והוא באמת הולך הביתה לעולם הבא. הרופא לא יודע שום דבר מהחיים שלו. מה שנראה לו לעיניים. אדם יראה לעיניים, והשם יראה ללבד. אומר הרמב״ם, תדע לך, שזו מצווה גדולה ללכת, שאתה רואה את החולה במצב כזה, לעשות איתו וידוי. תתוודא עם החולה. תגיד לו, בוא נגיד וידוי. עכשיו, מה שקורה, אומר הרמב״ם, החולה מפחד. הוא רואה שאתה אומר איתו וידוי, הוא מבין, למי עושים וידוי? מישהו הולך למות. אז הוא פחד לעשות וידוי, שהוא לא ימות. אנשים חושבים שהוידוי הורג. הלו, וידוי לא הורג. אומר הרמב״ם, תגיד לחולה ככה, תשמעו איזה מילים יפות. תאמר לו, לא כל המתים מתוודים, ולא כל המתוודים מתים. הבנת מזה יופי? זאת אומרת, לא כל מי שמת זוכה להתוודות, ולא כל מי שמתוודה מת. תגיד לי, מה כל אחד אחר בנך מת? עכשיו וידוי, מת? בקריאת שמע על המיטה אתה מת? מתי וידוי הורג? וידוי יכול רק להחיות. אומר הרמב״ם, תשכנע אותו, תסביר לו, אל תפחד. אני חייב לספר לכם עוד פעם את הסיפור הזה. יש איזה תלמיד אחד, אחד התלמידים שלי, קוראים לו ארז. ארז חיים, השם ישמור אותו. נותן לו חיים ארוכים. הוא גר היום בבית שמש. יהודי יקר. אז הוא יום אחד מתקשר, אומר לי, הרב זר, אתה חייב לעזור לי. ארז, את הנשמה שלי בשבילך, מה אתה צריך? אמר לי, תשמע, הרב, אבא שלו, בן 60, בן אדם עושה ריצות כל יום, ספורטאי. פוף, פתאום. בלי הודעה מוקדמת, הבן אדם פתאום התמוטט. מאותו רגע, מורדם מונשם, לא זז, לא נע, לא דיבור, לא, אין שום קשר. זה ככה כמה חודשים, והרופאים אמרו שזהו זה. הבחורצ'יק, בסוף, אתה יכול לבוא לבית חולים, לעשות איתו וידוי? למי הוא בא? אתם לא מבינים, אני רואה את הדברים האלה, אני מתעלף. אני מסתכל איך עושים ברית מילה, אני צריך להביא רופא. אני לא יכול, אני יושב, אם אני סנדק, אני יושב, אני סוגר את העיניים, ואני לוחץ גם, שלא יהיה בטעות גם. מאוד קשה לי, מאוד קשה לי המצבים האלה, אבל כזה דבר אפשר להגיד לא. כבש הרב אברהם אלו את רחמיו, ואני כובש, ואני אומר לו, עזר בוא, אני בא איתך. וואי, וואי, הייתי איתו בתכונים וולפסון, בר מינן, ביחולון שם, תעלה לי לעלה. נכנסתי איתו חדר, אני רואה בן אדם, השם יצילנו, זה לא בן אדם, זה שלד. על מיטה ככה, מורדם מונשם, והפה שלו פתוח. אחותו הייתה שם בחדר, אמרתי לי, כבוד הרב, לא זז, לא מתקשר, לא כלום. אמרתי לה, תכף נראה אם הוא מתקשר או לא. ואת לא תאמיני. מה אני לא יכולה להאמין? הבן אדם לא זז. אמרתי לה, רגע. אורי, אני זוכר את השם שלו עד היום, אורי בן בלבל. תהיה נשמתו צורה בצורה חיים. אמרתי לו, אורי, אני פה. אמרתי לו, תקשיב. אני הרב של הבן שלך, באתי לפה לעזור לך. אני רוצה להגיד איתך וידוי. אורי, תדע, לא חלילה שאני רוצה להגיד לך שאתה עוזב. לא, חס ושלום. אני אומר איתך וידוי שתזכה. יכול להיות, בעזרת השם יתברך לחיים טובים שלו, תקום. ויכול להיות שלא, תזכה בוידוי. אתם מאמינים או לא מאמינים, אחותו עמדה שם על התנת צרכה, ירדה לו דמעות משני העיניים. אמרתי לו, בוא נגיד וידוי.
אמרתי וידוי, מילה במילה, אחרי זה אמרתי, יכולים להגיד שמה ישראל. אבל תכף שהתחלתי שמה ישראל, אתם לא מאמינים, היא נתנה צרכה, כל הבית חולים זז. אתם יודעים מה הוא עשה? תסתכלו עליי. בן אדם הזה שלושה חודשים לא זז. אמרתי לו, עכשיו אני קורא קריאת שמה, אבל תכף שאמרתי לו את זה, הוא עשה ככה. מסתכלתי בתוך העיניים. כל הקריאת שמה הוא עוקב אחריי מילה במילה. סיימתי, הוא החזיר את הראש לאמצע, סגר את העיניים. באותו יום הוא נפטר. הוא זכה לעלות לשמיים נקי. היא אומרת לי, תשמע, זה לא יכול להיות. אמרתי לה, ראית שזה יכול להיות. בבקשה, הנשמה מרגישה, הוא פה. הוא שמע שרוצים לעשות לו משהו גדול, יש לו עניין. הוא זכה.